זה לא קל לחשוף, זה לא קל להוציא סיפור שלי, ספר שלי, רומן שלי אל העולם ולהרגיש חשופה, גם אם הוא לא ביוגרפי. זה באמת לא קל, אבל יש משהו בזה שנפרדתי מספר שלי. אני לעתים רחוקות שבה וקוראת ספר שלי, אחרי שקראתי אותו. הוא כבר לא לגמרי שייך לי, זאת מין המילה בנאלית כזאת, שחוקה כזאת שאומרים שוב ושוב בסדנאות כתיבה, אבל הוא באמת לא לגמרי שייך לי כבר. אז גם התחושה שאני חשופה וכן, היא פחות קשה, וגם אני רואה שזה עושה דברים בעולם. יונתן בר גיאור, החבר שלי שהוא מוזיקאי, אמר לי פעם ספר הוא ספינה שמפליגה לאט, אבל מגיעה למקומות רחוקים. אז כשמספרים לי, כשמישהי סיפרה לי שהיא קראה שיר נועז שלי, איזה שיר, כן, הכל זין, קראה אותו בקידוש ביום שישי, כדי לקרוא שם תיגר ולעשות בלגן בבית, או כשמישהו משם, אני לא יודעת איזה ארץ ואיזה דרום אמריקה, פתאום יוצר איתי קשר כדי לספר לי שעושים שם איזה ערב בספרייה, או מישהו כותב לי משהו כל כך שעשיתי לו משהו כל כך חזק בחיים שלו, זה משמעותי. זאת אומרת, נכון שאני את חוויית הכתיבה עושה קודם כל בשביל עצמי, אבל יש לי גם פנטזיה שזה יחולל משהו בעולם.